שלום לכולם, והיום אני אראה לכם איך להוסיף מפות למיינקראפט. סליחה על הטעויות דיבור. אוקיי, אז אני עכשיו אתחיל. קודם כל אתם מורידים כמובן מפה מהאינטרנט. יש לי אתר משלי, מי שרוצה אני אוסיף לכם קישור בתיאור של הסרטון לאתר שלי. אם אני אשכח, טוב, זה לא שאני אשכח, מי שירצה להיכנס ולא יצפה בסרטון, לא חייבים להיכנס לסרטון כדי להיכנס לאתר. אתם כותבים בגוגל כפיר 0962, Enter, אתם רואים מיינקראפט דף הבית טול. הנה, כאן אני תלחצו על ערכת מפות להורדה. שימו לב שזה ל-1.7.10, לגרסה 1.7.10. לשים לב, כי מי ששם על 1.8.8 המפה לא עובדת טוב, היא סתם גרועה שהיא על 1.8.8, כי זה עובד עם בלוקים של פקודה, והפקודות שנמצאות שם זה עובד על 1.7.10 מ-1.7 נראה לי, כן. אז אני עוד לא ניסיתי מ-1.7 או משהו כזה. אם אתם רוצים אתם יכולים לנסות, אבל לא בטוח שזה יעבוד. אוקיי, הנה אני מוריד, מוריד את הקובץ עכשיו, אל תתייחסו לזה, תמיד תהיה לכם איזושהי פרסומת. יואו, תראו שפתיים גדולות. כן. טוב. אחרי שזה מסיים להוריד, הנה אתם רואים, סיים. אתם גוררים את זה לשולחן עבודה. עכשיו שיש לכם את זה בשולחן עבודה, זה לא יאללה בואו ניכנס למיינקראפט, יש לי מפה. זה לא הולך לפי שם. אתם צריכים להיכנס לתפריט התחל. אתם כותבים, אתם קודם עושים סימן של אחוזים. אני אכתוב לכם בצ'אט של הסרטון, אני אכתוב לכם בבלוג. קיצר, אני כותב לכם מה כותבים. צריך לכתוב update בתוך שתי סימנים של אחוזים. זה יראה לכם תקייה שקוראים לה או רומינג או update כמו שכתבתם. הנה, נכנסים, מחפשים את המיינקראפט. אצלי זה למעלה נמצא, הנה מיינקראפט, אין לי מה לחפש. כשאתם נכנסתם לתיקייה של מיינקראפט, כמובן שאתם צריכים להיכנס אליה, שלא תחשבו בגדול. אתם תסתכלו פה על התיקיות ואתם תראו סייבס. אתם נכנסים לסייבס, כאן אתם רואים את כל העולמות. במקרה הזה אין לי עולמות במיינקראפט, הנה אני אראה לכם. אין לי עולמות רגע, אוי קרס לי, מה קרה? טוב, רגע, שיתן לי מיינקראפט. אוקיי, אתם רואים, אין לי עולמות. אסור לכם להיות פה שאתם מעבירים. קודם כל אתם ממזערים, אחר כך אתם לוחצים על הרר. אתם רואים פה איך מתקינים מפות למיינקראפט. זה קישור לסרטון של הערוץ יוטיוב הזה שיש לי עכשיו, אבל זה היה מזמן, זה סרטון שלא מחקתי לא מזמן, וכאן יש את הסרטון. אתם לא צריכים את הקישור. מי שצריך את הסרטון שלא זכר, אפילו שאני מראה לכם עכשיו בסרטון הזה, מי ששכח, אז יש לכם פה הדרכת מפות. והנה אתם נכנסים לזה, שזה בעצם העולם. הנה התיקייה של העולם. אתם גוררים את התיקייה לסייבס. הנה, אתם יוצאים מהכל, גם הסייבס. הנה מיינקראפט, שחקן יחיד, והנה העולם. הכל אתם תראו שם, מי שלא יודע להיכנס לאתר שלי, פקודות, הכל מראים לכם שם. אם צריכים עזרה, אז אני אתן לכם את הסקייפ שלי בבלוג. זה נותן תפוח וכולי וכולי. אני רק אמחק פריטים, כמו שאתם רואים. יש פה עולם לא משהו גדול. כמו שאתם רואים, אני אעלה, אני אראה לכם. זה רק אזור קטן על הר, אפילו בית פתוח. וזה סתם בשביל הבלוקים של פקודה, זה לא מפה מיוחדת. הסרטון הזה נועד רק כדי ללמד אתכם איך להוריד מפות, לא בשביל המפה הזאת, זה רק מי שרוצה את המפה הזאת יכול להוריד. וזהו להיום, תודה שצפיתם. כאן מדבר איתכם המנהל של ערוץ מיינקראפט בום.